כאן במרכז הרפואי על שם ברוך פדה פוריה, בשיתוף ובתרומה של עמותת לב חב"ד, חסד ומרפא, ייבנה בית הכנסת, משכן קבע, עבור המטופלים, העובדים והמבקרים הפוקדים את שערי בית החולים מדי יום ביומו בכל ימות השנה. בית הכנסת הוא מקדש המעט שהשכינה שורה בו, ומצווה גדולה לבנותו. ובזכות הנדיבים ובסיוע עמותת לב חב"ד וחסידות חב"ד, התכנסנו כאן לקיים את המצווה, להניח אבן פינה לבית הכנסת ומרכז הרווחה למטופל, שיפאר את המרכז הרפואי שלנו, מקום בו מטופלים ובני משפחותיהם יוכלו לשאוב כוח להחלמה, לחיזוק נפשי וגופני. בזכות בית התפילה המפואר ימשיך המרכז הרפואי להתפתח ולשגשג ולתת מזור לכל הנזקק לכך. ביראה רבה אני מבקש להודות בשם המרכז הרפואי והתושבים באזור לנדבנים המכובדים, לעמותת לב חב"ד, שעזרו לנו להגשים חלום. אני מתכבד להזמין את הרב משה שילת לשאת דברי ברכה. בשבילנו זאת סגירת מעגל. לפני כמה חודשים מתקשר אליי ידידי הרב וייטמן מסן פאולו ואומר, הרב משה, באיזה בית חולים צריך ספר תורה? יש לי פה ידיד בארץ ישראל עם ספר תורה ספרדי מהודר, וכל הקודם זוכה. אני יודע שלך יש היכרות עם הבתי רפואה, ואחד מבני הקהילה ברוך השם זכה להכניס פה ספר תורה מפואר בצנעה, בלי יותר מדי לעשות עניין מעצמו. ואז כשראינו את מצב בית הכנסת, חשבנו שבאמת ביחד עם מנהל בית החולים מן הראוי להקים פה דבר יפה ומפואר כמו שמתוכנן פה בצד שמאל שלנו, וזכינו ששוב בני הקהילה של הרב וייטמן יחד עם ידידנו יצחק ומשפחתו באים לשים את אבן הפינה, והכוונה של אבן הפינה זה לגמור מהר בעזרת השם. כמובן שהמשרד לשירותי דת ייתן כתף על פי כל מה שצריך, על פי כל הקריטריונים כמובן, ובעזרת השם יהיו כתף רחבה, טובה, נגב וגליל, בעזרת השם, עופר סיידה, שמיתן להם את האפשרות בעזרת השם להרחיב, להיות שותפים. כמובן שהזכות היא להיות שותף בדבר כזה, זה לא זכות פשוטה. זכיתם ונהיה בעזרת השם שותפים. אני מאמין שנהיה שותפים בהמשך המקומות. המשרד פתוח בוודאי לכל מקום שיש בו קדושה וטהרה. הוא שותף, הוא ייתן את הדברים, הוא ייתן את מה שצריך. הסיוע יהיה מלא בעזרת השם. אחרי שמסיימים את החפירה, האנשים מתבקשים לבוא לכאן ליד העיתי חפירה והגזדות. סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב.